שבת בבוקר, 6 בבוקר, יום אחרון של החופש. יאללה, יוצאים לשדות. אני רואה מהצבית העין משהו שקופץ מהשמיים, ואני אשכרה, אני שומעת צבע אדום. ואני קולטת שמפוצצים אותי כל השמיים. ואני לא מפסיקה לשמוע צבע אדום, כאילו אני שומעת את זה מכל הכיוונים. הבנתי שאני מפה אני לא יוצאת. טילים נופלים מאחוריי. תוך כדי אני רואה הודעה בקבוצה של אנשים לנעול ממדים. ארבע טילים נפלו מאחוריי ואני מתחילה להבין שאני מפה אני נפגעת. בעלי מתקשר אליי ואומר, שלחי לי מיקום, והוא אוסף אותי. הכלבים עלו לאוטו, נכנסים, הגענו לקיבוץ ב7:10. הוא אפילו לא עצר את האוטו, נכנסים, אני נכנסת לממד, הילדים, לא זוכרת, בסלון, בממד, אני כבר לא זוכרת. כי היו מלא יריות, מלא פגעו בי בדלת של הממד, בחלון של הממד, סליחה. המחבלים כבר היו בקיבוץ. אני הגעתי לקיבוץ ב7:10. המחבלים חדרו ב6:45. והכל בדיעבד, אני מבינה שהילדים שלי היו לבד, והם חשבו שהכל תקין, והדלת פתוחה, והם לא מבינים כלום. ואני נשארת בלי אוויר. המציאות שלי הפכה להיות 4 קירות של הממד. זאת הייתה המציאות שלי. במשך כמה שעות היינו בפנים? 24, 32 כמעט. שכבר כואף לך אף, כי אין אוויר. שכואף לך, שפוחית כי את מתה לעשות פיפי, שכואף לך בטן כי את עושה לאכול, שכואף לך נשמה. מלראות את החדשות ולגלות באמת מה קורה בחוץ. ואת יודעת שזה קורה גם אצלך. שהילדים מתאכשרים ורואים את ההודעות של החברים שלהם מבארי שמסועקים, אני אומרת, כאילו לא יכול להיות. ואני יודעת שהבת שלי בדירה שלה לבד, ואני יודעת שהורגים אנשים, מפוצצים להם, ואני אומרת, אם בוא נמות אז כאילו, את נפרדת ממשהו כאן, בתוך התהליך הזה. נפרדים ממשהו כאן. משחררים משהו זה סוג של לשחרר את החיים ולקבל את המוות. ולחיות את המוות בחיים. לדעת שאת כאן עכשיו, אבל את יודעת זה עניין של זמן, שעניין של עוד מעט יבוא אלייך גם. זה כאילו, מה השוני בי, מה שהם, מה שקורה שם. אז אולי הם שם, עוד מעט יבוא, ואת שומעת שכיתות כוננות מתים, את שומעת שאנשים, שהצבא לא מגיע, ואת שומעת שהם נשארו לבד לגמרי. אני יודעת שאני בקרבה לגבול הרבה יותר קרובה מהם. את פוחדת לצאת מהממד, לעשות פיפי, ואני כאילו זוכרת, אני הולכת לקחת את המגויבת אחרי 5-6 שעות שאני כבר לא אכלתי, ובעלי אומר, מה את עושה? אני אומרת לה, והרצפה המלאה במסרונים, אני אומרת, אני חייבה לעשות פיפי. כי לא אכלתי כבר. בלילה, שבעות 7, הבת שלי פשוט יצאה מהבית ובאה אליי, כאילו, מהחבר שלה ועוד כלב, שאנחנו בעצם 3 כלבים בחדר ו5 אנשים, עוד 2 אנשים ועוד כלב קטן, פיצי גוש, הוא יתחיל למרוח פה עכשיו. אנחנו לא מאחורי זה עדיין. פתאום בלילה 2 אנשים מדהימים הלכו לעולמם, והבטן עוד פעם מתפתח, והכל עוד פעם מתפרק. אני שלחתי הודעה למישהו ואני אומרת לה, כאילו, אני מבינה את ההודעה, כאילו, אולי אני החוסר עברית שלי, כאילו, מירי, זה כאילו, כן, כפרה, מתו.